קדימה, בואו אנחנו מתחילים. כן, התמונה זה שלך, אז את מתחילה. אז אני מתחילה? רגע, בואו נעשה איזה הקדמה, משהו לפני זה, מה אנחנו עושים פה, על מה נדבר פה. יאללה, דברי. אז שלום לכולם, שלום לכל מי שהגיע, אנחנו ממש ממש מתרגשים. אנחנו תכף נספר על עצמנו, אבל לפני זה אני כן רוצה להגיד רגע כמה מילים מה אנחנו עושים פה. קודם כל, אנחנו, ההרצאה הזאת מועברת דרך הפלטפורמה של עסקים עושים עסקים. במיזם העסקי של הפלטפורמה הזאת יש מעל 200 הרצאות בחודש, הרצאות חינמיות ברובם, ואנחנו מזמינים אתכם לבוא ולקחת חלק בעוד הרצאות ולהשאיר את הידע שלכם בעוד הרצאות. ואני רוצה להודות למשה חרלופסקי, המנכ״ל בבעלים, על הפלטפורמה המדהימה הזאת. זה דבר ראשון. וההרצאה הזאת, באמת, קובי ואני חברנו בשביל לעשות לכם הרצאה מאוד מאוד מיוחדת, כי אנחנו הבנו ככה בשיחה שעלתה בינינו, שהרבה בעלי עסקים, תראו, נפתחים 50,000 עסקים בשנה, 40,000 מסגרים, וכשהתחלנו ככה לחשוב איפה כל אחד מהעולמות שלו, פתאום הבנו שגם צריך לחבר בין העולם העסקי, בעצם בעלי עסקים הם גם מסתכלים על הבית וגם מסתכלים על העסק, וצריך לחבר את שניהם, ובעצם בעלי עסקים פותחים את העסק, יש להם איזושהי שליחות, או יש להם איזשהו משהו שהם רוצים לעשות, והם רוצים, הם כאילו רוצים להגיע לאיזשהו חופש כלכלי, אבל משהו מתפספס באמצע. נכון, קובי, אתה רוצה להוסיף משהו על מה שאני... אני חושב שזה, בשיחה, אני לקחתי בשיחה משהו יפה, זה לא רק שמשהו מתפספס, זה בסוף יש איזושהי הרגשה שגם עסקים שהם מרוויחים ומצליחים לכאורה, בסוף זה לא בא לידי ביטוי, נקרא לזה במשפחה, בסדר? נכון. בעוש הפרטי. ואז זה לפחות היה לי החיבור, שלא מספיק שאני יודע לקחת אנשים ולהגיד להם בואו, להוביל אותם להרוויח יותר כסף, אני בסוף צריך איזה מישהי כמו ענבר שיודעת לכוון את הכסף הזה, את השפע הזה, לתוך החיים שלהם בצורה נכונה. אני חושב שזה הלידה של ההרצאה הזאת. וזהו, יאללה, אימא, תתחילי. יאללה, אז באמת, כדי שתבינו למה התחברנו, זה לספר קצת על עצמי, אז אני בת 52, יש לי 3 ילדים, אני נשואה לעודד שהוא קצין משטרה, ואני 24 שנים בתחום הפיננסים, עבדתי בבנק הבינלאומי, עשיתי את כל תפקידי הרוחב בבנק, אני מבינה בנקאות 360 מעלות, ב-12 שנים האחרונות לעבודתי בבנק הייתי יועצת השקעות בחירה, בעצם ניהלתי תיק של מעל 400 מיליון שקלים, ולפני 4 שנים בדיוק פרשתי מהבנק, ומאז אני מלווה משפחות לצמיחה כלכלית, אני יועצת כלכלית למשפחות. הוצאתי את הספר, מיליון תירוצים או מיליון דולר, ויש לי תוכנית ליווי שנקראת סקיני מינוס, שהיא בעצם עוזרת לאנשים לצאת מהמינוס ולעלות על מסלול העושר. כבר עזרתי לעזור למעל 8 מיליון שקל לסגור חובות, ומעל 15 מיליון שקל להשקיע בשוק ההון, נדל"ן והשקעות אלטרנטיביות. וזהו, זה מה שאני עושה, ואני נורא אוהבת את זה. ואנחנו היום אנחנו נדבר על הדברים מהפן הכלכלי של העסק בהקשר של המשפחה. עכשיו אתה? כאילו, עכשיו אני מבין למה התהליכים אצלך מצליחים. כאילו, את באה אליהם ואת מהמת אליהם, אם לא תחסכו יבוא שוטר. כאילו, עכשיו ירד לי הסימון, כאילו, מה הסטוט שלך? כן, את מחזיקה שוטר בבית, כאילו. טוב. תאמיני שאני מספיק בפחידה מעצמי. לא, כאילו, עכשיו חשבתי על זה, כאילו. יש לי טראומה. אני רק, אתה לא מכיר אותי, אני רק נראית מחייכת, אתה יודע שאני יוצא הברקודה כשלא עושים את מה שאני אומרת. טוב, אז אני קובי חיון, וברקע, אני לא סתם בחרתי את התמונה הזאת, זה החנות של אבי זיכרונו לברכה, החנות נעליים, וחשוב להבין מאיפה הגעתי כדי להבין את זה, אז אם הייתה בשוק לוינסקי, אגב, השלט קיים עד היום, לא הורידו אותו, ואומרים לי כל פעם תבוא, תוריד אותו, וזה אני אומר מה פתאום, שיישאר.
ואני חושב שזה מאוד, מוטיב שהוא מאוד מרכזי בחיים שלי, כדי להבין מאיפה אני מגיע ומה אני מגיע. אני גדלתי בבית של עצמאים, אני בדור, דור חמישי לעצמאים, דור שישי בארץ, חמישי לעצמאים, והמציאות הזאת היא של לחיות עצמאות וכן הלאה, היא מוטיב מייצר. זה מוטיב מאוד מאוד חשוב גם בחיים שלי וגם בהזדהות שלי עם עסקים וכן הלאה. אני מאמן, אני יועץ עסקי, הייתי בצבא הרבה מאוד שנים, פרשתי, עשיתי פיתוח עסקי עם צבא ארצות הברית, אני גם מגיע, נקרא לזה בחצי השני מעולם הרוח, אני מתקשר קבלי, פרט שפחות מכירים עליי, והזהות הזאת של, נקרא לזה שוק לוינסקי, זה משהו שמאוד מוביל אותי, אני מאוד מאוד אוהב לקדם עסקים, אני גם פעיל חברתי בתחומים האלה וכן הלאה, והכיף שלי זה לקחת אנשים ולהוביל אותם קדימה, וזה מה שאני עושה חלק מהזמן שלי, הרבה מאוד מהזמן שאני נמצא בחברות וארגונים. זהו, אני חושב. ומפה גם הבאנו, אגב, אני חושב שההרצאה הזאת גם נולדה משוק לוינסקי, בהסתכלות של בסוף אתה בא ואתה רואה בעלי עסקים שהם באמת עובדים קשה, ובסוף, בסוף, בסוף, בשורה האחרונה אתה שואל אותם, אוקיי, בסדר, מה יצא לך מזה? אז הוא אומר, כן, יצא לי אחלה מינוס. אז מפה זה בערך נולד ההרצאה הזאת. טוב, אני חושב שהגיע הזמן רגע להבין מה זה בכלל חופש כלכלי, כאילו... נכון. אז בואו נראה רגע מה זה חופש כלכלי. כי בעצם בסופו של דבר פתחנו עסק, ואנחנו רוצים שהעסק שלנו ירוויח כסף, ואנחנו רוצים להיות ברווחה כלכלית, ואנחנו רוצים להגיע לחופש כלכלי שנוכל לאפשר לעצמנו את כל מה שאנחנו רוצים, אבל כדי שנדע לאן אנחנו רוצים להגיע, אז בואו רגע נבין מה זה חופש כלכלי. אז לחופש כלכלי יש 4 רמות, אוקיי? הרמה הראשונה זה מינוס, ושלא תטעו, מינוס זה בדיוק הצד השני של הסקאלה, מינוס זה הצד השני של החופש כלכלי, לא סתם יש פה את האזיקים, מינוס זה הישרדות יומיומית, זה אפילו אני אגיד הישרדות קיומית, ואני אגיד רק שיש 3 סוגים של אנשים שהם במינוס, זאת אומרת, יש קודם כל מינוס, זה את מי שהוא באמת במינוס, והוא ביתרה שלילית בבנק. הסוג השני זה אנשים שהם נמצאים, הם לא במינוס, אבל הם רק מצליחים שההכנסות שלהם יהיו שוות להוצאות, והם לא, רגע, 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 והם לא מגיעים למינוס, לא, אני אגיד לך מתי, והם לא מגיעים למינוס, הם לא שמים שקל בחיסכון, הם רק מצליחים לסגור את החודש. ולמה הם במינוס? בגלל שהשנה למשל המדד עלה 5%, הנדלן עלה כבר ב-16%, ואם אתם לא מצליחים לשים כסף בחיסכון, אתם לא מצליחים לתפוס את הרכבת. אתם כל הזמן רודפים אחרי הזנב של עצמכם, ולכן זה גם סוג של מינוס. והסוג השלישי של אנשים שהם במינוס, זה אנשים שאולי גם הם לא במינוס לכאורה, אבל הם אוכלים את העון שלהם מחודש לחודש. ולכן לא רק שהם לא צומחים, הם גם בגירעון חודשי בעון שלהם, כי הם אוכלים אותו. אז שלושת האנשים האלה הם במינוס, והם בהישרדות קיומית אפילו, ולכן מאוד מאוד חשוב שהם יטפלו בזה, במיוחד אם הם בעלי עסקים, כי זה משפיע על הבית שלהם. עכשיו תעביר לרמה הבאה, והרמה הבאה זה כבר ביטחון כלכלי. ביטחון כלכלי זה אומר שיש לי את מה שאני צריכה בשביל לקיים את העסק שלי, ובשביל לקיים את המינימום של הבית שלי. והמינימום זה אומר שזה חינוך, דיור, מזון, וביגוד. זאת אומרת, המינימום שבן אדם צריך בשביל לשרוד, יש לי. אוקיי? זה ביטחון כלכלי. הרמה השלישית, זה עצמאות כלכלית, זה כבר כל ההוצאות השוטפות שלי, זאת אומרת, כל מה שאני צריכה בעסק, כל מה שאני צריכה בבית, כולל בילויים, כולל חופשות, כולל חוגים, פנאי, כל הדברים האלה כבר מכוסים על ידי ההכנסה שלי מהעסק. אבל כאן גם נכנס הכנסה שהיא לא חייבת להיות מהעסק, היא גם מה שאנחנו קוראים הכנסות פסיביות למיניהם. והרמה הרביעית זה הרמה הגבוהה ביותר, זה חופש כלכלי. בעצם אני יכולה לאפשר לעצמי איזה סגנון חיים שאני רוצה. אני מנתקת את הקשר בין הכנסה ועבודה. אני יכולה לחיות באיזה סגנון חיים שאני רוצה, ואני יכולה ולעבוד במה שאני רוצה. אוקיי? שזה בעצם הדבר האולטימטיבי. ומה זה אושר?
ככל שיש לי יותר אפשרות, יותר חודשים, לחיות מהכנסה שהיא לא מעבודה, ככה בעצם אני יותר עשיר, אוקיי? זה בעצם ההגדרה לאושר. אז עכשיו אחרי שהבנו מה זה חופש כלכלי, כדי להגיע לחופש כלכלי, אז מה לעשות, אני יועצת כלכלית, אז בניתי לכם נוסחה, שנקראת הנוסחה לחופש כלכלי, ובואו נראה מה אתם צריכים לעשות כדי, כדי להגיע לחופש כלכלי, וקובי מעולה. אז הדבר הראשון, הפעולה הראשונה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים להגיע למצב שההכנסות שלנו בעסק גבוהות מהוצאות. והכוונה שההכנסות שלנו בעסק מכסות את המיסים, מכסות את ההוצאות הקבועות של העסק, ומכסות את ההוצאות של הבית, אוקיי? למה? כי כאשר ההוצאות גבוהות מהכנסות, אנחנו נמצאים בעצם בגירעון. וכשהגירעון מתמשך מחודש לחודש, מה שקורה, זה הסיבה שאנחנו נכנסים למינוס, אוקיי? ברגע שההוצאות גבוהות מהכנסות, וזה מתמשך מחודש לחודש, זו הסיבה, ככה אנחנו בעצם נכנסים למינוס, ואם זה ממשיך שוב ושוב ושוב ושוב, עוד ועוד ועוד ועוד, אז מה שיקרה, אנחנו, המינוס רק ילך ויעמיק מחודש לחודש, ובסוף מה שנגיע לסוף המסגרת, ואז נצטרך לקחת הלוואה, ואז בעצם נוצר מין כדור שלג שלילי, אוקיי? עכשיו, אנחנו צריכים להבין שאנחנו, הבעלי העצמאים, אנחנו פיצול אישיות, דוקטור הייקר, מיסטר הייד, אנחנו חייבים, כל מה שקורה בעסק שלנו משליך על הבית שלנו, ולכן אנחנו חייבים פה לטפל בדבר הזה, זה הדבר הראשון, בלי זה אי אפשר לצמוח. אבל ברגע שהכנסות גבוהות מהוצאות, ויש לנו עודפים, אז אנחנו כבר לוקחים את העודפים, בדיוק, שמים אותם בחיסכון, שאני קוראת לו חיסכון אבזת הזהב. מה זה חיסכון אבזת הזהב? אתם זוכרים בטח את הסיפור על העיקר שהיה לו אבזה שהטיל לביצים של זהב, אז, והעיקר חשב שגם האבזה מבפנים עשויה זהב, הוא שחט את האבזה, אנחנו בניגוד לעיקר, שומרים על האבזה, מפתמים אותה, משמינים אותה, מטפחים אותה, לא נוגעים בה ולא אוכלים את הביצים שלה, רק במידת הצורך אם אין ברירה. הביצים של האבזה זה בעצם התשואה או הריבית שהפיקדון נותן, ואז בעצם ככה גדל החיסכון בעצם מחודש לחודש, ואז מה שקורה שחסכונות הופכים להשקעות, כן? יופי. והשקעות הופכים לנכסים מניבים, מה שנקרא הכנסות פסיביות. יופי, ואז יש לנו מעגל שמזין את עצמו, כי עוד הכנסות זה עוד עודפים זה עוד רווחים, עוד רווחים זה עוד חסכונות, עוד חסכונות זה עוד השקעות, עוד השקעות זה עוד הכנסות פסיביות, ואז יש לנו מעגל שבעצם כל הזמן מזין את עצמו מחודש לחודש, וזה מה שאנחנו צריכים להגיע אליו. והדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות, זה לדאוג שהכנסות גבוהות מהוצאות, אבל בפועל זה לא קורה, והרבה מאוד בעלי עסקים עושים טעויות קריטיות, ופה אני אעביר את השרביט אליך, קובי. לא, לפני זה היו לך שני טיפים. זה, לא. אני חושבת שזה היה בסוף, כן? אוקיי. לא. אני חושבת ש... בסדר, נחזור לזה. טוב, אז אחרי שהבנו, זה קטע כזה מאוד מעניין, כי כאילו כולם מבינים, מה שעכשיו ענבר הסבירה, זה הדבר הכי פשוט בעולם. באמת, כאילו, מה הבעיה? לכאורה, תרוויח, תכניס יותר ממה שאתה מוציא, אתה תרוויח. בעסק זה מאוד פשוט. לכאורה. והקטע שאנחנו רוצים להגיע לזה, אז כולנו נופלים פחות או יותר באותם בורות, ואני חושב, מה שאני הולך לדבר איתכם זה התסכול שלי יש, כי בסוף כשאני מסתכל, אז רוב בעלי העסקים חוזרים על אותן טעויות. זאת אומרת, זה לא שעכשיו יש פה טעויות של מישהו, כאילו אני אגיד את זה בזהירות, אף אחד לא מיוחד. כולם עושים כמעט את אותן טעויות, את רוב אותן טעויות, אז הנה, אני הולך לעשות מעשה, אני הולך לשים את זה על השולחן, פיזית, בואו נבין מה 10 הטעויות הגדולות ביותר שבעלי עסקים עושים,
בדרך להגיע לאותה נקודה שאמרה אינבר, זאת אומרת לריבוע הראשון של להרוויח, להרוויח, זאת אומרת להכניס יותר ממה שאני מוציא. בסדר, אנחנו מדברים פה בהכי פשטות שבעולם, זה מתכון פשוט. תרוויח, מה זה להרוויח? להכניס יותר ממה שאתה מוציא, אבל עדיין הרוב לא מגיעים לזה וכולם חוזרים על אותם טעויות. אני רגע אומר משהו אחד, יש פה יחסית כאילו אנשים שהגיעו, רוב בעלי עסקים לא באו להרצאה שלנו מן הסתם, בסדר? ולכן אני לא מדבר עליכם. זאת אומרת, אני מדבר על בעלי עסקים אחרים וכן הלאה, אל תיקחו את הדברים אישית, בסדר? כי זה בעייתי, את יודעת, בהרצאה, הייתה איזושהי הרצאה, אז המרצה אומר שכל אנשים לוקחות הכל אישית. אז מישהי בשורה 17 צועקת, מה פתאום? אני למשל לא. אז אל תיקחו את הדברים אישית, בסדר? זה ממש לא, בואו נצא לדרך ונתחיל לרוץ. בסדר? אז ככה, אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר איתכם, זה הקטע של מרחבים בחיים. זאת אומרת, יש בסוף שני מרחבים. יש מרחב פיזי ויש מרחב ערכי. והטעות הראשונה של בעלי עסקים, כשבאים ואומרים להם, תגיד, למה פתחת את העסק? מה המטרה שלך בעסק? הם ישר זורקים מרחב פיזי, או במילים פשוטות הם זורקים כמה הם רוצים למכור, כמה הם רוצים להרוויח, מה המטרה, כמה מוצרים וכן הלאה. אני פוגש אנשים בשיחת אבחון לתהליך אימון, בדרך כלל הם באים ואומרים לי, אני רוצה להרוויח יותר. זאת אומרת, מי שלא אומר את זה, אז הוא, כאילו, זה נדיר, מה שנקרא. וזאת הטעות הכי גדולה של בעלי עסקים. ולמה זו טעות? כי לכאורה תגיד לי, ברור לך שהמטרה של עסק היא להרוויח. התשובה היא נכון, אבל זה, אני לא יוצא לדרך משם. אני צריך לצאת מהמרחב הערכי. אני חייב לצאת מתוך איזשהו למה, איזושהי תשוקה, איזה משהו שהוא הרבה יותר חזק מכמה דולרים יהיו לי בחשבון הבנק, או מה תהיה היתרה שלי, או כמה אני ארוויח בחודש. אני חייב לצוק לתוך העסק שלי משהו שהוא הרבה יותר משמעותי. מדבר על זה אגב הרבה מאוד סיימון סינק. הוא אומר להם, תחפשו את הלמה שלכם, תחפשו את הדבר הגדול. ועכשיו אם מישהו יבוא ויגיד לי, אני רוצה להרוויח 100,000 שקל בחודש, אני אגיד לו מצוין, מה תעשה עם ה-100,000 שקל האלה? למה אתה רוצה להרוויח 100,000 שקל? אחרת הם סתם כסף בעובר ובשב שלך, והיום גם הריבית לא משהו, אז כאילו, למה אתה רוצה להרוויח 100,000 שקל? מה יקרה לך בחיים כשתרוויח 100,000 שקל? ואז בדרך כלל הם אומרים לי, אני אקנה דירה, אני אקנה זה, כאילו משהו כזה, עדיין נשארים במרחב הפיזי, ואני אומר לו, אוקיי, וכשיהיה לך דירה, מה יקרה בחיים שלך? בדרך כלל שמתחילים לשאול את השאלות ולעלות כאילו קומות, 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 מגיעים לאיזה משהו שהוא ערכי, שיישב במרחב של עושר באלף, או יישב במרחב של שלווה, או ביטחון כלכלי, או שפע כלכלי, בסדר? דברים שהם יותר אמורפיים, אבל למה פתחתי את העסק שלי? ועכשיו מה שצריך לעשות זה להפוך את המעגל, זאת אומרת להתחיל מהקטע של למה, נקרא לזה הלמה הגבוה, להתחיל לרדד, ואז להבין מה אני רוצה שיקרה בעסק שלי. אם אני לא עושה את הדבר הזה, אני נכנס פה למרוץ עכברים מתסכל. אגב, רוב בעלי העסקים, בסדר? הם במרוץ מתסכל, בשוק לוינסקי, קוראים לזה, אנחנו מתגלגלים. אני מתגלגל, בסדר? אגב, מי שמתגלגל בדרך כלל לא מרוויח. באותה נשימה, אז אמרתי לכם, אוקיי, תצאו מהערכי, אנשים מפחדים ללכת למרחב הערכי, כי הם מפחדים להיות רוחניקים, מנותקים מהמציאות. הם מפחדים להגיע למצב שהם יותר מדי ערכיים, ולא מצליחים להגשים את עצמם בכסף. זאת אומרת, יש איזו תפיסת עולם, שאם אני יעסוק ברוחניות וכן הלאה, אז אני אשאר נטול כסף. אגב, יש משהו בדברים האלה, כי כל הרוחניק, רוב הרוחניקים המנותקים, באמת לא מרוויחים כסף. בסדר? אני יכול גם להעיד על עצמי, בסדר? אם הייתי צריך להתבסס רק על הכנסותיי מתקשור קבלי, כנראה שהייתי דלפון. אבל לחיות בלי נשמה, זה משהו שהוא בעייתי מאוד, והדבר הכי גרוע, זה כשאני לא נמצא במרחב הזה, אין לי משהו גדול שמחזיק אותי. חלום יש לו משהו מאוד מעניין, הוא מנתק אותנו מהמציאות, הוא מנתק אותנו מהפחדים שלנו, הוא פנטזיה, וזה כיף לחלום.
צפרדע חירשת, זה מונח שאני מכניס מתוך אולימפיאדת הצפרדעים. בכפר אחד הייתה אולימפיאדה של צפרדעים, כפר של צפרדעים, הייתה אולימפיאדה. עכשיו, התחרות הייתה מאוד פשוטה, במרכז הכפר היו שני עמודים, והצפרדעות היו צריכות לטפס עד למעלה, מי שתגיע ראשונה לראש העמוד היא תנצח. איך זה היה נעשה? כל הצפרדעים היו מגיעות לכיכר של הכפר, שתיים מתחילות לטפס, וכולם מלמטה צועקים להם, את לא תצליחי, את לא תצליחי, את תיפלי, כמה זה גבוה, כמה זה מסוכן, וככה שנה אחר שנה, אגב, אף צפרדע לא הגיע ללמעלה. והנה שנה אחת, הייתה תחרות. ובתחרות הזאת, פתאום אחת הצפרדעות, אותו דבר, כולם צועקים, פתאום היא מגיעה ללמעלה. התפלו, היא יורדת למטה, כולם מוחאים לה כפיים וכן הלאה, היא לא מגיבה בכלל. מה הסתבר? שהיא חירשת. היא פשוט לא שומעה את הסביבה החיצונית. ולפעמים זה נכון להיות צפרדע חירש. ואנשים, אגב, אני אגיד פה משהו בזהירות, שלא יקפצו אליי, ובכל זאת זה גם מוקלט, אשתי יכולה לשמוע, האנשים שהכי אוהבים אתכם, הם האנשים שהכי ינסו להגן עליכם, ולהם צריך להקשיב הכי פחות. לשים אותם על מיוט, כי הם ינסו להגן עלינו, הם ינסו למנוע את המצב שאנחנו ניקשל, וזו טעות עסקית. כן, צריך להקשיב להם, אגב, אני לא מציע פה לאף אחד לא להקשיב לאשתו, בסדר? ואם הוא עושה את זה, אז שיקנה סלון יפה. כאילו, ספה טובה בסלון. לא, אני לא מציע את זה, אני כן מציע להקשיב, אבל רגע להבין מאיפה הם מגיעים. אחת השיחות הכי עמוקות שהיו לי עם אבי זיכרונו לברכה הייתה, שהוא ניסה לשכנע אותי לא להיות עצמאי. הוא נתן לי את כל הסיבות הכי טובות למה לא להיות עצמאי, כי זה יפגע בי וכן הלאה. הטיעון היחידי שיכלתי להגיד לו, אבא תקשיב, אנחנו כבר 400 שנה עצמאים במשפחה. אתה לא יכול להגיד לי את זה. ואז הוא הבין, זה היה בשיחה שעזבתי את הצבא. ואם אנחנו ממשיכים את הקטע הזה, אז אנשים נופלים במלכודת אזור הנוחות, זאת אומרת, הם נופלים בקטע של הפחד להיכשל, ואז מה הם אומרים? אני אלך על בטוח. זאת אומרת, כדי לא להיכשל, אני אעשה דברים בטוחים. בדרך כלל מה שקורה זה כשאתה הולך על בטוח, אתה אססן, אתה לא מהז וכן הלאה, ואז העסק שלך לא יפרוץ דרך. ואם אני רוצה באמת להגיע לרמות שמעבר למינוס או אפילו לחסות, אני חייב לעשות מהלכים של העזה. אני חייב לעשות מהלכים שיקחו את העסק שלי קדימה, וזה אזור לא בטוח בדרך כלל. יש בו כישלונות, אגב, סטטיסטית, יש בו יותר כישלונות מאשר הצלחות. אתה יודע אנחנו... שאומרים שאזור הנוחות הוא מאוד מאוד לא נוח. אני רוצה שהוא יהיה לי לא נוח, כן. אגב, הוא נורא נוח בפועל. אני מה הוא נוח עד להיות... שהוא הופך להיות לפעמים, עד שהוא לא נוח. כן, עד שהוא הורג אותך, כאילו כן. זה. ואני אגב טוען שלחיות את האי ודאות זה הדבר הכי בטוח בחיים. זאת אומרת, אם אתה מבין שאי ודאות זה חלק מהחיים שלך, שיש את העננה הזאת כל הזמן, זה הדבר הכי בטוח בחיים, כי כשיש לך איזה כישלון או איזה משהו כזה, אז הכל בסדר, נו, ידעתי שזה יקרה. בסדר? סטטיסטית, כאילו. ידעתי שאני לא אצליח בהכל, אז זה בסדר גמור. אנשים שונאים לשווק, אני פה כתבתי לא אוהבים, כי רציתי להישאר פוליטיקלי קורקט. יש פה משהו בעייתי. אנשים, כשמסתכלים על העסק שלהם, אז יש את הליבה, אני מאמן, יועץ, מרצה, בסדר? אני עושה סדנאות וכן הלאה. והשיווק להרבה מאוד מאנשים נתפס כמשהו שהוא לא חלק מהעסק, הוא חיצוני, זאת אומרת, אני חייב לשווק כי אני רוצה לעשות את המקצוע שלי, אבל זה לא העסק שלי. הם אגב הרבה מאוד פעמים גם ייקחו אנשים חיצוניים שיקחו את כל השיווק החוצה, כאילו יפריטו את השיווק, לא להתעסק, אל תעזוב, אני לא רוצה להתעסק עם זה, כך תטפל לי, בסדר? הם לא מבינים שהשיווק זה חלק אינטגרלי מהעסק שלהם. נכון, זה נכון לקחת יועצים וכן הלאה, או אנשי מקצוע שיעשו לך את הדברים, אבל אתה חייב להבין שזה חלק מהעבודה שלך, זה חלק מהדברים שאתה צריך לפקח עליהם בעסק שלך. אתה לא יכול לעשות לזה אאוטסורסינג, לזרוק את זה. המשפט שהכי תופס אנשים זה, אני והשיווק לא חברים. עזוב, אנחנו לא חברים, תשחרר אותי מפה. בסדר? לא, לכו, אני לא אומר פה תהיו חיות שיווק, לא כולם נולדו בפייסבוק, לינקדין, וכן הלאה מטורפים על שיווק, לא כולם יודעים לכתוב כמו שצריך, אבל זה חלק מהעסק שלכם, זה חלק מהלוז שלכם,
גם אם זה כולל להיפגש עם אנשי מקצוע ולשים את הסי שלך. אף אחד לא יודע לשווק את העסק שלכם, להעביר את המסרים יותר טוב ממכם. תזכרו את המשפט הזה. אתם יודעים לדייק את העסק שלכם ואת השיווק הכי טוב. אחרי זה יהיו אנשי מקצוע שיקחו את זה לקריאייטיב וכן הלאה. אבל את המסרים אתם חייבים לקבוע. כשאני הכל, אני בעצם כלום. משפט שמלווה אותי המון זמן. שואלים לפעמים, זה גם מתחבר לשיווק, אבל זה מתחבר בכלל לחיים. שואלים אותי, תגיד, אתה יועץ עסקי. מי קהל היעד שלך? לכאורה, מה, יש עסק שלא צריך יועץ? כמעט אין, כמעט שאין. אני אגב טוען שאין. כל עסק צריך יועץ, גם לי יש יועץ. הנקודה היא שכשאני אגיד את המשפט, כל העסקים הם קהל היעד שלי, אני בעצם כלום. כי מה, אתה יכול להיות גם יועץ לחברות קטנות וגם לחברות ענק? הרי זה לא הגיוני. זה לא, זה מנהד גבוה מדי. אז נכון שהרבה מאוד פעמים אנחנו יכולים לתת שירות לקהל מאוד מאוד גדול. יחד עם זאת, אנחנו חייבים לצמצם לאיזשהו סיגמנט שבו אנחנו מתמחים. שבו אנחנו מומחים, שאנשים גם אגב יודעים ואנחנו ממותגים לתוך זה. שזה משהו מאוד מאוד חשוב. אנשים כששואלים אותם, מי היועץ העסקי לבי-טו-בי, אני רוצה שהשם שלי יקפוץ. מי מומחה בלינקדין? שיגידו קובי. בסדר? אז אני חייב ליצור מומחיות יותר קטנה, כי אחרת זה יהיה גם וגם וגם וגם, אני קולבויניק, אני כלום. בסדר? אז תזכרו את הדבר הזה, תבגדו את קהלי היעד שלכם, תהיו ממוקדים, וזה לאורך כל הדרך, קהל, מוצרים, כל היעדים שלי, הכל מאוד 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 ממוקד, ומחובר לקטע הערכי, של כמה אני באמת רואה את מערכת הערכים שלי. זאת אומרת, אם מערכת הערכים שלי היא נגיד עזרה לקהילה, אז אני אלך לעשות סדנה בדימונה. אז קהל היעד שלי זה הפריפריה, כי אני מאמין בחיבור שבין הפריפריה למרכז. אני חושב שתהיה חברה ישראלית טובה יותר. אני לא צוחק, הייתי אתמול בדימונה. רק בגלל, על הקטע הזה, הערכי. מה רצית להגיד? לא, לא. אוקיי. אני רק אגיד שזה כאילו תפסת מרובה לא תפסת בעצם. נכון, תפסת מרובה, לא תפסת, אנשים אגב גם לא מצליחים, יש, זה קטע כזה, נגיד, ניקח את עולם האימון, בסדר? יש המון מאמנים עכשיו, וכדי לתפוס את האוזן, שמישהו יגיד, המאמן הזה הוא, והוא המתאים, אתה חייב לבלוט באיזה משהו. המשהו הזה יכול להיווצר בעיקר על ידי מיקוד, או אם אתה מאוד צבעוני אגב, יש מאמנים כאלה. מעלים המון אינסטגרם, טיק טוקים וכן הלאה, הם מאוד צבעוניים, אז הם בולטים, אבל זה המון השקעה. אגב, ולא בטוח שהיא גם ממירה טוב. אתה חייב להיות ממוקד, בסיגמנט הזה תהיה ממוקד. לדוגמה, אני מאוד ידוע בליווי סוכנויות שיווק בדיגיטל. מאוד ידוע בזה, זאת אומרת, הסוכנויות מעבירות אותי אחד מהשני, השם שלי כל הזמן קופץ. אני כותב שם, אני מדבר איתם, אני מכיר את התעשייה, אז אני לקחתי סיגמנט מסוים והתמקדתי בו. יש לי עוד סיגמנטים שאני טוב בהם, אבל יש סיגמנט שאני מאוד מובהק שם. בסדר? במקביל, אני לפעמים 4-5 סוכניות שיווק בדיגיטל, אני מלווה אותם. כסף, כסף, כסף. הפעם אני אבל מדבר פחות בהקשר של אימבר, של הכנסות והוצאות וכן הלאה, אלא בכלל על היחס שלנו, בטוח שגם את תדברי על זה, על היחס שלנו לכסף. זאת אומרת, איך כסף נתפס אצלנו? עכשיו, כסף הוא נתפס אצל רוב האנשים, כולל אגב אצל עצמאים בתחילת דרכם, סוג של יחסה שאסור לדבר עליו. כאילו, עזוב, אל דבר איתי על כסף. כאילו, אני חייב להגיד, אם בר ואני חברים באיזושהי קבוצה של עמיתים כזה, והיום כשהתכתבנו, אז אחת שם כתבה, את מכירה את התכתובת המלאה, לא חייבים להזכיר כמה מרוויחים וכן הלאה. כאילו, זה קטע של, אני לא חייב להראות את הכסף, אני חייב קצת לחסות וכן הלאה. אז התשובה היא... אבל זה מתחיל, כי באנו לפה בשביל לעשות כסף, ובא אנחנו באנו... בדיוק, באנו לעשות כסף, אנחנו צריכים לדבר על כסף, ובשביל זה, זה אדם, זה מה שמזרים. אגב, כלכלה, אני חייב להגיד פה משהו גם ברמה העקרונית, העולמית. כלכלה זה מה שמניע את העולם. אם לא הייתה כלכלה, העולם לא היה נע. אבל אני אגיד לך מה, אתה יודע מה קובי? אני אגיד לך יותר מזה, שאם יש פה בעלי עסקים שלא קמים, שלא במיינדסט שלהם,
חושבים שהעסק שלהם צריך להגיע ל-50,000 שקל, שהם לא באו לעשות פה 50,000 שקל בחודש, אין להם מה להיות עצמאים, שילכו להיות שכירים. טוב, האמת היא שאני פחות מסתכל על זה בהקשר הזה, בסדר? זאת אומרת, פחות מתקשר על זה בהקשר של סכום מסוים, אבל עצם האישו של הכסף. בסדר, אני פחות פה לא שם פה מספרים. אז לא נשים סכום, אבל בוא נגיד שאם אתה לא באת לעשות פה כסף, אז לך תהיה שכיר. אז תהיה שכיר, חבל על הבוג'רס של להיות עצמאי. כן, אני סתם, אני חייב להגיד, אני פשוט אלרגי ל-50K הזה. לכל התהליכים של ה-50K וזה, אני אלרגי לז'אנר. אבל אגב, יש... אבל הבנת אותי. כן, הבנתי אותך, אני אומר, אגב, יש קטע, אני חוזר רגע אחורה, יש קטע, כאילו... הזכרתי את זה בהקשר של כסף, זה קטע מעניין, את יודעת, תסתכלי על התמונה פה, זה מה שקפצתי, תסתכלי בתוך העדשה, כאילו יש את התמונה, נכון שהיא מטושטשת, ובתוך העדשה מה את רואה? היא ממוקדת. אבל את רואה, תסתכלי עוד יותר טוב, מה את עוד רואה? את הערים נפגשים. את רואה יותר גדול, את רואה יותר גדול, כאילו יותר גדול, יותר ברור, נכון? כן. זו כן. תכונה שהיא נורא מעניינת. כל דבר שאני מתמקד בו, גדל. נכון. אם אני מתמקד בטוב בחיים שלי, הטוב נכון. בחיים שלי גדל. אגב, עובדתית, זה לא בהכרח שהוא גדל. בסדר? עובדתית. אבל לפחות בחוויה שלי, הוא גדל. עכשיו, נכון. פה אני חייב לפתוח סוגריים מעולם הקבלה, להבין את הקטע הזה. למה זה קורה? יש, זה קטע מעניין, ברכת המזון, כל מי שאוכל לחם ושומר וזה, מברך ברכת המזון. שהמטרה של אגב למשוך שפע, בזה אני מחבר את זה לפה. ויש הלכה, שאגב גם הרבה דתיים לא מכירים, שכשאתה מברך את ברכת המזון, אתה חייב שיהיה לחם על השולחן. זאת אומרת, אתה משאיר שאריות של לחם, זה לא חייב להיות לחם שלם, שאריות של לחם. אין לזה הסבר, כאילו אנשים לא יודעים את ההסבר, בהלכה זה לא מצוין מה ההסבר לעניין הזה. ההסבר מופיע בקבלה. ההסבר לדבר הזה, והוא מה שמעניין אותנו, זה אם אתה רוצה ליצור שפע, אתה חייב שיהיה איזה משהו קטן שתתמקד בו ותיצור ממנו את השפע. זאת אומרת, אם אתה רוצה עכשיו שיהיה לך שפע, לחם מסמל פה את השפע, תשאיר קצת לחם, ואז השפע כשהוא יגיע, יהיה לו לאן להגיע. אותו דבר פה במיקוד. אם אני עכשיו רוצה להתמקד במשהו, אני חייב רגע שיהיה לי משהו קטן ממנו, אבל אז הוא יגדל. אני חייב ליצור את השפע מתוך איזה משהו. וכשאני לא ממוקד, אז השפע לא יודע מאיפה לבוא. כאילו, זה כמו אותו אחד שכל בוקר היה מתפלל לאלוהים, אני רוצה כרטיס לוטו, תן לי לזכות בלוטו. בסוף באים המלאכים לאלוהים בטענות, תקשיב, הוא צדיק, למה הוא לא זוכה בלוטו? הוא אומר, תקשיב, אני אומר, כשהוא יזכה, הוא לא קונה כרטיס. אז בדיוק אותו רעיון. תתמקד, תדבר על כסף, שים אותו במרכז וכן הלאה, הכל מצוין, זה חלק מהעניין. ואנשים שוכחים את זה. אני חייב לצטט פה את הבן שלי. חיים בלי אהבה זה כמו קולה בלי גזים. זה הבן שלי, מתן. שיהיה בריא, המציא את המשפט הזה, ומאז אני הולך איתו. אנחנו חייבים לאהוב את מה שאנחנו עושים. אנחנו חייבים לאהוב את הלקוחות שלנו, ואת המוצרים שלנו, ואת העסק שלנו. אחרת, אגב, זה לא יעבוד. אהבה זה הערך הראשון שממנו צריך להתחיל. זאת אומרת, יש את השיר של גלי אתרי, תעשי רק מה שאת אוהבת. אם את לא אוהבת, אל תעשי. בסדר, אני לוקח את השיר הזה לתרגום שלי, אם את לא אוהבת, אל תעשי. אממה, זה בסדר לאהוב, אסור להתאהב, ויש הבדל מאוד גדול. כשאני מתאהב בעסק שלי, אני לא רואה את הפגמים. כי אהבה היא עיוורת, זה לא אני אמרתי. זה המשורר, גדולי המשוררים אמרו. ולפעמים אנחנו מתאהבים בעסק שלנו, שאנחנו לא יודעים, אחד, אנחנו לא רואים את הפגמים, הבעיה יותר חמורה, כשמישהו בא ומראה לנו את הפגמים, אנחנו יוצרים התנגדות, כי אנחנו מאוהבים. בדיוק אגב מישהי שיוצאת עם בן זוג, כולם אומרים לה שהוא לא מתאים לה, אבל היא מאוהבת בו, אין מצב אגב שיניעו אותה, כאילו מלהיות איתו. בסדר? היא מאוהבת בו, היא לא רואה את הפגמים, מבחינתה הכל מושלם.
אסור לנו להתאהב בעסק שלנו, אנחנו חייבים לאהוב את מה שאנחנו עושים, אבל לא להתאהב בעסק. ולפעמים זה כואב, לפעמים זה להבין שפיתחנו מוצר שהוא לא איכותי מספיק. לפעמים זה להבין שהגבינה השתנתה. אני אתן דוגמה אגב, כשהתחילה הקורונה, הגבינה השתנתה. כאילו, כל המסעדות וזה, נכון? אז מי שהיה מאוהב וניסה להמשיך את אותו דבר, נכשל. מי שהבין שהוא צריך לעזוב את הישן וללכת לדברים חדשים, הצליח. בסדר? אגב, מי שלא יודע, משרד הבריאות הודיע היום שקורונה שווה שפעת. עבדו עלינו 3 שנים. היום הודיעו, זהו, כמו שפעת. בסדר? אז נגמר הקורונה. אבל באמת, לא להתאהב בעסק שלנו, לא לפחד, כאילו, זה בסדר לשנות דברים, לזה, אין פרות קדושות, הכל נתון לדיון, תקבלו ביקורת, תקשיבו לאנשים, אתם תראו שאנשים חיצוניים, ואגב לאו דווקא מאמנים או יועצים, יודעים לתת לכם דברים טובים על העסק שלכם. ולפעמים אגב, קרה לי, עשיתי הרצאה, ובא איזה מישהו אומר לי, בוא נחרה של הרצאה. כאילו, לפעמים אנשים אומרים זה פחות בבוטה, אבל זה לא עבר. בסדר? אז זה בסדר, במקום תקשיב, מה לא עבד, מה לא היה לך בסדר, תקשיבו, אתם תלמדו. ותזכרו, כל הרק עם גז. פייק. כאילו, בינינו, הכל פייק. בינינו. הכל מסכות, אינסטגרם, כאילו, פילטר וזה. אני יכול להיות עכשיו, מה זה יפה באינסטגרם? ולצייר תמונה מדהימה של העולם שלי. בסדר? אני אתן פה דוגמה נוראה. בסדר? הייתה מאמנת בשם דיינה, מי שמכיר, שהייתה מאמנת זוגית. וכשמי שהיה מסתכל על הפייסבוק שלה ועל העולם שלה וכן הלאה, הייתה תמונה מאוד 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 ורודה של משפחה מאושרת. לצערנו, הסיפור הוא נורא, כי בעלה ירה בה בסוף. והיא ממש יצרה לעצמה סוג של פייק, סוג של מסכות על כל העולם שלה. עכשיו, אם היא לא הייתה בעולם בדבר הזה, אז יכול להיות, אני לא יודע, הכל, מה שנקרא גורלות שמיים, אבל יכול להיות שכל המסלול שם היה שונה לגמרי. אבל היא כיסתה את עצמה בעוד ועוד ועוד ועוד, היא ברחה מהאותנטיות שלה. ואגב, היא הייתה מאמנת מצוינת. זאת אומרת, היא הייתה מקצועית מדהימה, אבל היא ברחה מהאותנטיות שלה. אבל, והרבה מאוד בורחים מהאותנטיות שלהם, הם בעיקר הולכים אל המקום של מה מצפים ממני להיות. אם אני מאמן עסקי, אז אל תדבר איתנו על דברים שלא עובדים לך. תראה רק הצלחות. ולצערנו, העולם הזה הוא נראה כזה. אני הזדעזעתי לפני 4 חודשים, שהגיע לאחד המאמנים שמצייר את העולם כולו ורוד, והראה לי פשוט שהוא דקה לפני פשיטת רגל. ומאוד גדולה. בא, שם את הנתונים על השולחן, ואתה מסתכל על האתר שלו, אתה רואה את האינסטגרם שלו, הכל ורוד. אחי, מה אתה? והוא ברח בעצמו מאותנטיות. המשפט שאני הכי אוהב להגיד, תהיה אתה, כל האחרים דפוסים. ורגע ללכת זה לא לנסות לבד. הרבה מאוד אנשים מנסים לבד, הם מנסים לרוץ לבד, הם ינסו, הם יודעים הכל וזה, צוברים, אני קורא לזה לצבור ניסיון דרך כישלונות. לא, תלמדו מאחרים, תחסכו את הכישלונות, כי אחרת זה פשוט לא יעבוד. טוב, אנחנו חוזרים אלייך, אני לא... לא, רגע, תן לי לשתף, אני אשתף כבר את המצגת. שתפי את שלך. כן, אז רגע, אז אני אשתף כבר. רגע, אתם רואים את זה כ... רואים, תעשי שר סקרין. רגע, רואים את זה כמצגת, קובי? כן, רק תעלי את זה, תעשי שר סקרין בפאורפוינט. אוקיי, אז רגע, אוקיי, מעולה. אז עכשיו זה מצגת, נכון? כן. אוקיי. Okay. העלית פה המון המון דברים מאוד מאוד נכונים, ועכשיו נשאלת השאלה, אוקיי, אז מאיפה מתחילים? אז כדי באמת להצליח, צריך שיהיה שילוב של 3 אלמנטים. אני קוראת להם שפע. האלמנט הראשון הוא שינוי חשיבה והרגלים, כי בסופו של דבר, כל שינוי, מתחיל במיינדסט, כל שינוי מתחיל בחשיבה, כל שינוי מתחיל בגישה. אנשים עשירים הם לא יותר חכמים,
הם פשוט חושבים אחרת. ואם אנחנו גם רוצים להיות אנשים עשירים, אם אנחנו רוצים לנהל עסקים מצליחים של אנשים עשירים, אנחנו צריכים לחשוב כמוהם. אנחנו צריכים לאמץ את אותה גישה שלהם, אנחנו צריכים לאמץ את אותם הרגלים שלהם, אנחנו צריכים לאמץ את אותה חשיבה שלהם. אז הכל שינוי מתחיל בחשיבה, קודם כל. ואז הדבר השני זה לפעול בהתנהלות כלכלית נכונה. תראו, העניין הוא שאף אחד לא לימד אותנו בשום שלב בחיים שלנו מהי התנהלות כלכלית נכונה. אנחנו פשוט עובדים אינטואטיבית. ובעסק זה קריטי, זה קריטי כי כשיש חור בדלי בעסק, זה גם משפיע על העסק, זה גם משפיע על הבית בסופו של דבר. ולכן ממש חשוב ללמוד את זה, ממש חשוב ללמוד להבין איך עובדים עם תקציב, איך עושים התנהלות כלכלית נכונה. ללמוד את מה שאנחנו לא יודעים, להפסיק לפחד מהמספרים. והדבר השלישי זה לעבור לחסכונות. אנחנו לא יכולים רק לחיות את הכאן ועכשיו, אנחנו חייבים שיהיה לנו חסכונות. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו, אם יש משהו שהקורונה הוכיחה, אם יש, לא יודעת שפעת, לא יודעת איך תקרא לזה, אבל אם יש משהו אחד שהיא הוכיחה, זה שאנחנו לא יכולים לסמוך רק על מקור הכנסה אחד, אנחנו חייבים, זה לא בגדר זכות, זה לא של עשירים, אנחנו חייבים שיהיה לנו עוד אלטרנטיבות, ואנחנו חייבים שיהיה לנו קרן חירום. במיוחד אם אנחנו עצמאים, כי תראו מה קרה שהסגר, כמה עסקים נפגעו, אנחנו חייבים שיהיה לנו קרן חירום. מחקרים מראים שמספיק הוצאה של 8,000 שקל לא צפויה, זה יכול לגמור משפחה ולהביא אותה לקריסה, אני אומרת לכם, אחרי הקורונה, זה גם יכול להיות אי הכנסה, זה לא חייב להיות הוצאה. אוקיי? והיינו בסיטואציה הזאת, היינו בסיטואציה הזאת, סגרו אותנו בבית, נעלו אותנו, אנשים נעלו את העסק שלהם, אני יכולה לספר לכם באופן אישי שהעסק שלי קרס, זאת אומרת, כי פתאום בבת אחת לא היה טלפונים ולא היה לקוחות, ואנשים לא רצו יותר התנהלות, תהליכים ארוכי טווח, והייתי צריכה להמציא את עצמי מחדש, ומה אתה עושה בינתיים? אז אם אין לך קרן חירום, אז אתה בבעיה. מה גם שאנחנו העצמאים, אין לנו גב כלכלי, אין לנו, אנחנו משלמים ביטוח לאומי, אבל תכלס אין לנו ימי אבטלה, אין לנו ימי מחלה. הפנסיה שלנו היא מאוד מאוד נמוכה, זאת אומרת אנחנו חייבים לדאוג לגיבוי לעצמנו, ולכן הדבר הזה הוא קריטי. אז כדי באמת להצליח, אנחנו צריכים את שלושת הדברים האלה. עכשיו, מכיוון שזו הרצאה קצרה, אני רוצה לתת לכם כמה טיפים קצרים, באמת פרקטיים להתחלה, אוקיי? דברים שאתם יכולים מיד בתום ההרצאה כבר להתחיל, ולכן אני הלכתי על הדברים של ההתנהלות הכלכלית הנכונה, כי זה הפרקטיקה, אוקיי? ניתן לכם כמה טיפים בתחום הזה מה לעשות, אבל אני כבר אומרת לכם שיש פה כאילו עולם גדול להרחיב את הידע, ואני יכולה להגיד לכם שאפשר לעשות, להצליח. אם עושים התנהלות כלכלית נכונה וחוסכים, אפשר להצליח, אבל אם תכניסו בפנים את המיינדסט, אתם תצליחו הרבה יותר, זה יהיה כבר קפיצה קוונטית בתוצאות. אז בעצם ברגע שאנחנו לוקחים את שלושת הדברים האלה ביחד, את השינוי חשיבה, את ההתנהלות הכלכלית הנכונה ואת החיסכון, ככה אנחנו בעצם מגיעים לחופש כלכלי, אוקיי? שלושת הדברים האלה ביחד, אוקיי. אז כמו שאמרתי לכם, אני הולכת לתת לכם כמה טיפים בהתנהלות הכלכלית הנכונה, כי פה אתם תראו את הכסף. אם אתם תעשו את מה שאני אומרת, אתם תפגשו את הכסף. אוקיי, אז כמה דברים שצריך לעשות. אנחנו, כמו שאמרתי לכם, בפיצול אישיות, ולכן אנחנו צריכים לשים חומות סיניות, חומות סיניות בין מי שאני כבית ומי שאני כעסק. ואני שמה את החומות האלה בשני דרכים. קודם כל, הפרדה מוחלטת של חשבונות הבנק. יש חשבון של העסק ויש חשבון של הבית. בחשבון של העסק מתנהלים כל ההוצאות רק של העסק, ובחשבון של הבית מתנהלים רק ההוצאות של הבית. למה זה קריטי? זה קריטי כי ככה בעצם אני יודעת להגיד האם הפעילות של העסק היא איפה הבעיה, אם אני במינוס עכשיו, אני יכולה לדעת מאיפה באה הבעיה. כל עוד הכל מתנהל ביחד, אין לי דרך לדעת מה הבעיה. ברגע שאני מפרידה, אני יכולה לבוא ולדעת האם הבעיה היא בהוצאות של הבית, או האם הבעיה היא בהכנסות של העסק. איפה באמת הבעיה? אוקיי? ולכן זה נורא נורא קריטי להפריד. מה גם שיש עניין של ניהול ספרים, ברגע שהכל מנוהל ביחד, תחשבו שאתם נמצאים בחשבון בנק אחד, והלכתם למסעדה עם חברים, ופתאום
התחילו להעביר לכם כסף, החברים עבור, שילמתם למסעדה והם העבירו לכם כסף, ואחר כך אתם צריכים להוכיח למס הכנסה שזה בעצם מהחברים ולא ולא העברות בלי חשבוניות. זאת אומרת, באמת, במקום, זה עוד סיבה למה לפצל את הפעילות. אז דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו מפרידים את הפעילות. והדבר השני שאנחנו עושים, זה לבנות שני תקציבים. אחד לבית ואחד לעסק. עכשיו, הייתה לי עורכת דין שאמרה לי, בר, אני לא מבינה, אני מרוויחה סכום יפה מאוד, אני מרוויחה 20,000 שקל בחודש, ואני כל הזמן במינוס, אני לא מבינה למה. ואז שעשינו ובאמת בענינו תקציב, וראינו כמה הוצאות יש לה בבית, וכמה הוצאות יש לה בעסק, מה הסתבר? הסתבר שיש לה בעסק הוצאות של קרוב ל-6,000 שקל, והיא לא לקחה את זה בחשבון, היא חשבה שזה רק ההוצאות של הבית, אבל בעצם פתאום היא הבינה שההוצאות של, ההכנסות שלה הן לא 20,000 שקל, ההכנסות שלה בניקוי ההוצאות של העסק, בניקוי המיסים, הם בעצם רק 14,000 שקל, ולכן היא כל הזמן במינוס. לכן זה נורא נורא קריטי לבנות שני תקציבים. אבל אנחנו צריכים באמת לבנות תקציב גם לבית וגם לעסק, אוקיי? עכשיו, איך אני בעצם בונה תקציב? תקציב יש לו שלושה חלקים. החלק הראשון, אני קודם כל צריכה לעשות מיפוי, מיפוי של המצב. גם בבית וגם בעסק. אני צריכה לדעת מה ההוצאות שיש לי, מה ההתחייבויות שיש לי, מה ההכנסות שיש לי ומה הנכסים שיש לי. גם בבית וגם בעסק. כי ההכנסות שיש לי בעסק זה בסדר, אבל יכול להיות שיש לי עוד הכנסות בבית, יכול להיות מבן זוג שמביא משכורת שכירה, אולי יש נכסים פסיביים, אולי יש עזרה מההורים. זאת אומרת, אני צריכה לדעת בעצם בסופו של דבר, מה ההוצאות שלי בבית, מה ההוצאות שלי בעסק, האם יש לי התחייבויות ואיפה הם, האם זה התחייבויות בעסק או בבית, האם יש לי נכסים שהם של הבית או של העסק, כמו ציוד, אם זה של העסק ציוד, רכבים, או אם זה בבית, אם זה נכסים כמו בית, דירה להשקעה, קרן השתלמות, אולי איזה משקעות אלטרנטיביות מסוימות, זאת אומרת, אני צריכה לדעת מה שייך למה, אני צריכה לדעת גם בסופו של דבר איפה, מה ההוצאות שיש לי, אוקיי? מה ההוצאות שיש לי בבית ומה ההוצאות שיש לי בעסק, ופה אני אתן לכם כלל אצבע, אנחנו עושים הפרדה בין ההוצאות בית ועסק, ואני רוצה שיהיה לכם כלל אצבע, כי אני לא מתייחסת לדברים האלה כמו רואה חשבון, אני מתייחסת לזה בעיניים של כלכלת העסק, אוקיי? זאת אומרת, איך אתם תדעו אם ההוצאה היא שייכת לבית או לעסק? אתם תשאלו את עצמכם, אם לא היה לי עסק, האם הייתי מוציא את ההוצאה הזאת? אם התשובה היא לא, אם לא היה לי עסק, לא הייתי מוציא את ההוצאה הזאת, אז ההוצאה הזאת שריכת לעסק, אוקיי? אם לא היה לי עסק, האם עדיין הייתי משלם רואה חשבון, סביר להניח שלא. אז זה שייך לעסק. אם לא היה לי עסק, האם עדיין היה לי טלפון היד, סביר להניח שכן. אז אני אשים את זה בבית, אוקיי? עכשיו, אם העסק שלכם מנוהל בבית, אז נכון שרואה חשבון יעשה לכם החזר על הארנונה ועל החשמל ועל הסחירות או על המשכנתא, אבל עדיין, אם לא יהיה עסק, עדיין תשלמו ארנונה ועדיין תשלמו חשמל ועדיין תשלמו סחירות או משכנתא, ולכן זה שייך לבית, אוקיי? ולא שייך לעסק. זה בראייה של כלכלת בית וכלכלת העסק. ולכן אני צריכה למפות את כל ההוצאות שיש לי ולהפריד אותם, מה הולך מכאן ומה הולך מכאן. עכשיו, לא רק, זה, תכף אני אסביר לכם עוד יותר למה זה חשוב, כי אני בעצם כשאני בונה תקציב, אני רוצה לדעת שההכנסות שלי בסופו של דבר מכסות את זה, אמרנו, אנחנו לא רוצים להגיע לגרעון, ובעצם ההכנסות שלי צריכות לכסות את המיסים, את ההוצאות של העסק, את ההוצאות של הבית, ואז אני צריכה לראות שאני באיבן, אוקיי? אז בסוף השלב הזה אני אראה איפה אני נמצאת, האם אני בפער חיובי, האם אני בפער מאוזן, האם אני בפער שלילי, איפה אני נמצאת, אני אגיד לכם שלרוב אנחנו נהיה בפער שלילי. ואז השלב השני זה שלב סגירת הפער, ופה אני צריכה לדעת מה הסדר עדיפויות שלי כמשפחה, מה הסדר עדיפויות שלי כעסק, כל משפחה היא עולם, כל בן אדם זה שונה, יכול להיות שאין פה מתמטיקה, זה לא נכון ולא נכון, מה ששמתאים לי לא מתאים למישהו אחר, ולכן, מה שחשוב זה להבין מה הערכים שלי, על מה אני מוכן להוציא את הכסף, ועל מה אני לא מוכן להוציא את הכסף, ולעבור סעיף סעיף מה אפשר לטייב, לייעל, לצמצם. למה מתחילים מהוצאות?
חופש כלכלי תמיד, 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 הוא לא יגיע מצמצום, הוא יגיע מהתרחבות, הוא יגיע מהגדלת הכנסה, מהגדלת העסק, מהשקעות, משם יגיע החופש הכלכלי שלכם. אבל הכנסות לוקח זמן עד שאתם תראו את הכסף, ולכן אנחנו מתחילים בהוצאות, כי הכי קל זה לסגור את הברז, זה בשליטתי. להכנסות לוקח לפעמים זמן עד שאנחנו נראה את המהלכים שאנחנו עושים. אוקיי? ואנחנו צריכים להגיע למצב שבסופו של דבר, הכנסות שלנו שוות להוצאות. זה מה שאנחנו צריכים להגיע, ויכול להיות שהמצב הזה ייקח זמן. כשהמצב ממש חמור, יכול להיות שזה לוקח זמן, וצריך לעשות את זה בכמה פעימות, אבל מספיק שנתחיל, כבר נצמצם את הפערים, זה כבר מצב הרבה יותר טוב. ואז השלב השלישי זה לעשות מעקב ובקרה, כי אם עשינו הכל ולא עשינו מעקב ובקרה, כאילו לא עשינו כלום, אוקיי? בנינו תוכנית, לא בדקנו האם יש לה, לא בדקנו האם יש לה שיניים, האם היא עומדת במבחן המציאות, כאילו לא עשינו כלום. ואנחנו רוצים לדעת, איפה אנחנו נמצאים? האם העסק שלנו בהידרדרות, בהתייצבות, בהתקדמות? איפה אנחנו נמצאים? ולכן זה ממש ממש חשוב. בסדר? אז ככה אנחנו בונים תקציב, ואנחנו בונים את זה גם לבית וגם לעסק, חברים, שלא יהיה ספק. עכשיו, ברגע שיש לנו הפרדה של שני חשבונות בנק, וברגע שיש לנו תקציב גם לבית וגם לעסק, אז אנחנו בעצם עושים לנו, לעצמנו מנגנון משכורת. אנחנו השכירים של עצמנו. ולכן אחת לחודש, כמו אם הייתי עכשיו שכירה, הייתי מקבלת פעם בחודש משכורת. אז אני, לא משנה כמה פעמים העסק נכנס לו כסף במהלך החודש, לבית אני מעבירה פעם אחת כסף, זה המשכורת, זה מה שעם זה אני מתנהלת. אם הבית שלי מצריך 20,000 שקל הוצאות, והעסק שלי הוא עוד 5,000 שקל הכנסות, אז אני צריכה 25,000 שקל במינימום, כי יש עוד מיסים, כן, נניח, אז נגיד אני צריכה להביא קרוב ל-30,000 שקל הכנסות, ואז מתוך זה אני מפרישה 5,000 שקל לעסק, ועוד 20,000 שקל משכורת, זה אני אעביר לבית. חשוב מאוד להגיד, בבית אנחנו עובדים דפנסיבי, אנחנו לא לוקחים אשראי, בעסק אנחנו עובדים אקטיבי, אנחנו ממנפים, אנחנו מגדילים הכנסות, לצורך זה אנחנו לוקחים אשראי. אוקיי? ודבר מאוד חשוב, יש תקציב ויש תזרים. אז להיות במעקב שוטף אחרי תזרים, כי אחת הבעיות הכי גדולות של עסקים, זה שההכנסות המשתנות מחודש לחודש, כי יש חודשים כמו אוגוסט, שזה חודשים ברוב העסקים שהם יותר קשים, חגים עכשיו שהולך להיות, עד אמצע אוקטובר אנחנו הולכים להיות במצב יותר קשה, פחות הכנסות, אנחנו צריכים כבר מעכשיו להתכונן לזה שבאפריל יש פסח, ולכן אם אין לכם איזה עסק עונתי שמכניס פתאום שלפי החגים מתנות, אז סביר להניח ששלושה שבועות, גם יהיה פחות הכנסות. אז צריך להתכונן לתזרים המשתנה הזה. ויש חודשים שיש יותר כסף, יש חודשים שיש פחות כסף, לכן בעסקים חייבים לעבוד לפי תזרים מזומנים ולשים כסף בחודשים חזקים יותר לטובת חודשים חלשים יותר. קובי, שלך. קודם כל, אני חושב שאם יש למישהו שאלות זה הזמן, נכון? כן. לגמרי. שאלות בצ'אט או משהו כזה. חברים, יש לכם שאלות על כל מה שדיברנו עד עכשיו? לא. טוב, ככה, אז קודם כל לפחות... רגע, לדעתי מישהו אמר... לא, זה די ברור. אוקיי, בסדר. טוב, קודם כל, אם מישהו רוצה את הטעויות וכן הלאה שעשיתם, פשוט שישלח לי וואטסאפ, וואטסאפ ואני אשלח לו את המצגת, אין שום בעיה, אז בשמחה, ועוד משהו, רגע, תחליפי את, יקרה, המצגת מאצלך, ואתה רק בחודש ספטמבר, ובאמת עד החגים מה שנקרא, מי שרוצה להיפגש איתי פגישת ייעוץ של שעה בזום, אז בעלות שהיא סבירה ומה שנקרא לכל כיס, של 450 שקל פלוס מע"מ, אז בבקשה, יש לכם פה את הקישור, תיכנסו, תקבעו, אני אשים את זה גם בצ'אט לכל מי שרוצה, וגם כשנפרסם את זה, אז גם בתגובות,
תיכנסו, נכנסים, קובעים, משלמים, פוגשים אותי בזום, זה הכי פשוט שבעולם, על כל מה שאתם רוצים לדבר שקשור למיקוד העסק שלכם ולקחת אותו קדימה, חסמים, פערים, לאן אתם רוצים להגיע, שיחה פתוחה של שעה שפתוחה לכם לכל נושא שתרצו, שקשור לקידום העסק. רק סליחה, אתה תשלח את זה, את הלינק הזה לאן? בוואטסאפ? אני אשלח לך אותו, שלום. אנחנו גם נשלח אותו עכשיו. אנחנו נשלח דיבור עם ההקלטה והכל, אז זה גם נפלא. בסדר, אז זה יופיע במייל שתקבלו. ומי שמרגיש שהוא לא ממצא את עצמו מבחינת פוטנציאל כלכלי, כמו שאמרנו, יש שלושה סוגים של מינוסים, אם אתם מוצאים את עצמכם באחד מהם, אתם מוזמנים להצטרף לתוכנית שנקראת סקיני מינוס, אתם מוזמנים לדבר איתי, יש לכם פה את הטלפון שלי, יש פה את הטלפון שלי? תכפי את הטלפון שלי, אני אתן גם את המייל שלי, מוזמנים לדבר איתי, אני אתן לכם את כל הפרטים על התוכנית, התוכנית היא גם לעצמאים, זאת אומרת, אנחנו עובדים שם גם על הבית וגם על העסק, וגם המטרה היא באמת למקסם את הפוטנציאל הכלכלי של המשפחה. התוכנית עולה 497 שקלים לחודש, היא לשני בני הזוג, כולל גם אנחנו עובדים, כמו שאמרתי לכם, על העסק. בעצם אתם מקבלים פה תוכנית שעושה איתכם מעקב שבועי, על בסיס שבועי, ליווי צמוד, אתם מקבלים פה כלים פורצי דרך חדשניים, ליציאה מהמינוס ולתהליך מיטבי, אתם מקבלים פה קהילה תומכת, וזה באמת, יש פה באמת תוכנית שעובדת, אז זה הטלפון שלי, וזה המייל שלי, ומי שרוצה מוזמן בכיף ליצור איתי קשר, וגם אנחנו נשלח את זה בדיווח. וזהו, ואני רוצה באמת לאחל לכם, להגיד לכם תודה רבה שבאתם, אם יש שאלות אנחנו פה. אני רוצה לאחל לכם שנה טובה, שנה של שפע, שנה של עשייה, שנה של בריאות, ושנה של הצלחה, תעופו למעלה. תודה רבה. תודה רבה, עצרתי.